טוב, מוריי ורבותיי, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, פרשת כי תבוא, נראה דברים מאוד מאוד יפים שקשורים להכרת הטוב, אבל לפני כן נשמע, איך אומרים, וורט, מרגלית מתוקה מדבש על הפרשה. מי שיזכור לומר את זה בשולחן שבת, יהיה לו שולחן שבת מתוק, שימו לב. אומרת התורה הקדושה, וסוף פרשת ביקורים, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך, אתה והלוי וכולו וכולו. רבותיי, ישמעו מדרש פלא, הרב קלימי נותן 100 דולר מי שמסביר את המדרש, נכון? אתה נותן 100, אני מוסיף עוד 100 דולר. טוב, שימו לב. אומר המדרש, ושמחת בכל הטוב, אין טוב אלא תורה. לפיכך, עשר תעשר. שומעתם? עוד הפעם. פרשת ביקורים, ושמחת בכל הטוב, אין טוב אלא תורה. לפיכך, עשר תעשר. מה הקשר? מה הקשר בין תורה למעשרות? יש אולי טיפה יותר. לכן רציתי למטה, אף קלימי אומר שלא, אותו לא שומעים טוב. ככה זה טוב הרב? שתבח שמו לעד. טוב, טוב. עד יעלה מן הארץ. טוב. רבותיי, מה הקשר בין מעשרות לתורה? מה אתם אומרים? רבותיי, אף קלימי נותן 100 דולר, מי שאומר תשובה. מה הקשר בין מעשרות לתורה? אז שימו לב, דבר מאוד יפה. יש מחלוקת גדולה בין הפוסקים בכל הנושא של יששכר וזבולון. יששכר יושב ולומד, זבולון מפרנס אותו שיוכל ללמוד תורה. השכר, איך זה מתחלק? חצי חצי, שלם שלם, חצי שלם, שלם חצי, איך זה עובד בדיוק? אז עובד ככה. איך מתחלק? חצי יששכר, חצי זבולון, שלם שלם, חצי ושלם, איך זה עובד? שימו לב. יש רבי שמואל פרימו, מביא איתו אחידה, שאומר פשוט חצי וחצי. חיבר ספר עם רי שפר מפורסם מאוד, אחידה מביא את הספר, חצי חצי. השכר מתחלק, חצי שכר, חצי זבולון. האור החיים הקדוש, לכאורה גם הוא לומד ככה, חצי חצי. יש סתירה באור החיים הקדוש. מקום אחד הוא כותב שלם שלם, מקום אחד הוא כותב חצי חצי. אבל בפשטות, לומדים שהאור החיים הקדוש לומד, חצי חצי, כמו שמביא האחידה בשם רבי שמואל פרימו. החתם סופר מפורש. חצי חצי. רב חיים וולוז'ינר, בספר של רוח חיים על פרקי אבות, פרק ב' על החדה כותב, חצי חצי. ההפלאה, כותב מה פתאום? כמו נר. אני לוקח נר, מדליק מהשני. למישהו נחסר? לא. אומר ההפלאה, וככה נקט מרן החזון איש, וככה נקט מרן החפץ חיים, שלם ושלם. שלם ליששכר, שלם לזבולון. זה גם נפקא מינה הגדולה שאתה לומד לעילוי נשמת. אתה יושב ולומד לעילוי נשמת פלוני. אז ככה, אם זה קרוב משפחה שלך, בסדר, אני מכיר מעצמי למישהו אחר. אבל מי שאתה לא מכיר, אז לכאורה קצת יש לך איזה יצרה, למה לתת את הלימוד חצי חצי? אתה משקיע בזה. טוב, תגיד לי למשמעת, אין בעיה. אם זה שלם שלם, אין בעיה. אבל אם זה חצי חצי, מה פתאום לתת חצי מהלימוד שלי? אם הוא נותן לי פנשה שאני יכולה ללמוד, אז בזכותו אני יושב ולומד. אגב, הרב אלישיב לומד, שכל השכר וזבולון פירושו, שאם השכר לא היה יושב ולומד, והזבולון נותן לו פנשה ולכן הוא יושב ולומד, חצי חצי. אבל אם הישכר בין כובח הישב ולומד, אז מה עושה הזבולון? אתה לא שאין יותר אוכל במקרר? זה לא הישכר וזבולון.
זה צדקה, זה דברים נפלאים ביותר, אבל זה לא יששכר וזבולון. אומר רב אלישיב, חידוש גדול, זה ממש זה, שאם אתה יושב ולומד באיזה כולל, בכל אחד אתה יושב ולומד, אבל לא נותנים הקדטות, נותנים שמה. מגיע זבולון, בואו, קח 3,000 שקל לחודש, 2,000 שקל בחודש. כל הכבוד לך. אבל אותו אברך יקר גם בלי עתון יושב ולומד. זה לא סחב וזבולון. חילוש של הרב אלישיב. כל פעם מבחיים ולא שאני לומד, חצי, חצי, וככה נוקטים החתם סופר. שבלעדי הזבולון, הישכר לא יושב ולומד. אז כל מה שהישכר פותח גמרא בזכות הזבולון, בוא נתחלק חצי חצי. תמיכה בתלמידי חכמים, צדקה, דברים, מצוות עצומות, עצומות, אבל זה לא ישכר וזבולון. עוד כבר מגיע אליך, יש עוד מחלוקת גדולה בין רבי משה פיינשטיין לחזון איש, לפי רבי משה פיינשטיין, אז ישכר וזבולון, אתה חצי מהכסף שלך נותן לי. כמו שאני חצי מהתורה שלי הולך אליך, אז גם חצי, אם אתה מיליונר, אתה מרוויח 10 מיליון, תן לי 5 מיליון. אל תיתן לי 2,000 שקל בחודש, וחצי מהתורה הולך אליך. זה לא פייר. אומר רבי משה פיינשטיין, מה פתאום? ישכר וזבולון, חצי חצי. עד הסוף. חצי מהתורה שלי אליך, חצי מפרנסה שלך אליי. אומר החזון איש, מה פתאום? אומר החזון איש, לא. אז הוא עוזר לישכר. עוזר לישכר, אז אתה עוזר לו 3,000 שקל בחודש, 4,000 שקל בחודש. גם ישכר וזבולון בכזה מצב. כן, מה הרב אומר? אני אומר, שאלה של הבנה של הדברים. אני רוצה להבין את זה, איך ייתכן דבר כזה ש... זו שאלה, אין לי מסביר לך. מה, בתורה שלי חצי חצי, מה, זה שווה ערך בכלל? יפה מאוד, את הקושייה שלך רב, רב. צבי אליהו. ארשלה. צבי. הרב צבי שואל שאלה עצומה, וזה שואל בעל ההפלא. שואל בעל ההפלא, מה ההיגיון? אתה יושב ולומד שכר לנצח, אתה מוכר את זה בשביל 2,000 שקל בחודש, תגיד, אתה משוגע? זה לא מסחרי בכלל. אלא אם כן, אתה אומר את התורה שלך כמו 1,000 שקל, אז בסדר. אומר הבעל הפלא, זה לא שייך את זה בעולם, ולכן הוא נוקט, בגלל הקושייה שלך, אומר הבעל הפלא, ודאי, זה לא נכון. שלם ושלם. בשביל 1,000 שקל תמיכה שלי, חצי מכל המצוות שלי אלך אליך. מוקרב במשמיש, אין דברים כאלה בעולם. אבל הרב אמר, מה יעשו כל הפוסקים שאומרים חצי חצי? רב חיים וולוז'ין, החתם סופי האור חיים הקדוש, אחידה מביא רב שמל מולכו, חצי חצי. מה ההבנה בזה? יש כאלה שאומרים שהזבולון מקבל חצי, ככה מביא אחידה. איך כתוב שמה? בטח בלב בעלה, מה קוראים? אישה ובעלה. אישה ובעלה. אז רב שמל מולכו אומר, רגע, תמיד חכם שלוקח מהזבולון, לא נשאר לו כלום. חצי הולך לאישה, נכון? חצי הולך לזבולון, הישכר נשאר ריק מכלום. כך אומר רב שמואל מולכו, מסכן, אתה מגיע עם כלום למעלה. חידוש גדול מאוד. מה קורה בעל ואישה? אז יש כאלה שלומדים, ככה מביא את זה אחידה, ש... האישה מקבלת חצי, אבל הבעל לא נחסר לו כלום. זה כתוב בפסוק, בטח בלב בעלה, הוא שמח שהיא עוזרת לו, אבל שלל לא יחסר. הוא לא נחסר מהשלל שלו, למרות שהוא נותן חצי לאישה. ככה מביא אחידה. עכשיו רבותיי, נחזור למעבור שעשינו להגיד. יש מדרש פלא, אומר המדרש, ושמחת בכל הטוב, אין טוב אל התורה, לפיכך עשר תעשר, מה הקשר בכלל? אומר החתם סופר, כמה מצוות יש בתורה? תרי"ג, 613, כמה דרבנן? 7, כמה זה ביחד? 620, 620 לחלק ל2, כבוד הרב, כמה?
310, וזה כתוב איססחר. איך כותבים איססחר? יש שכר. כמה זה יש? 310, אומר אדם סופר, חצי הולך לזבולון. מה נשאר איססחר אם יש חצי? יש. אומר חידה, וזה כתוב הפסוק, שמח זבולון בצאתך, ויששכר באוהליך. הזבולון, כל היום יצא כאן בביזנס, לא פותח דף גמרא, מסכן, מסכן. הוא עושה עסקים, איך אמר הרב שך? אמר הרב שך, אמר לרייכמן, אני מקנה בעולם הבא שלך. אמר לו רייכמן, המיליארדר הגדול, כבוד הרב, תקנה בעולם הזה שלי. אמר לרב שך, בעולם הזה שלך לקנות, כל היום תרדות ודאגות, איך אני חי כמו מלך? בעולם הבא שלך אני מקנה, כמה זכויות יש לך למעלה? אומר החידה, אומר החתם סופר, שמח זבולון בצאתך, שאתה יוצא מהעולם, אוי כמה אתה שמח, פה אתה לא שמח, אבל להיסחר, אתה תשמח בעליך בעולם הזה, למה? תבוא למעלה, תראה רפקנים משחצי מהתורה שלך, הלך למישהו אחר ועזבו לאחרים חילם. אשמח זבולון בצאתך למעלה, אבל להיסחר שמח בתורה שלו למטה, פלא ואפלא. אומר התם סופר, זה רק שכר וזבולון. אבל בעל ואישה זה לא שתיים, זה אחד. אמרתי לך פעם, נכון? איך מותר להתחתן מה עם זוגות? יש איסור של זוגות, אסור לאכול שתי ביצים, אשתו שתי כוסותיה, איך אפשר להתחתן? מה עם איסור זוגות? אז אמר מי שאמר, אמר אחד, זה באמת מסוכן להתחתן. מי אמר שלא? איך אמרה מי שאמר, יש שלושה ערים מסוכנים בעולם. ערי ההימלאיה, ערי האינדים, וערי את מקודשת הכי מסוכן. השתבח שם עולם. מסוכן מאוד, באמת מסוכן, מסוכן. תירוץ אחד מסוכן, תירוץ שני, ממה נפשך? הדרך מליצות. מה נפשך? אם השידוך על היפה, שכינה ביניהם, אז יש שלוש ולא שתיים, זוג ושכינה, שלושה. אם השידוך לא על היפה, מדריך ניסויים ביניהם, אז גם, זה לא זוג, זה פרד. אבל מה התירוץ האמיתי? והיו לבשר אחד, זה אחד, זה לא שתיים. מי ששואל שאלה שזה זוגות, אז הניסויים אצלו בעייתים. בעל ואישה זה אחד. אומר התם סופר, נכון שבישתחר וזבולו כל אחד חצי, אבל בעל ואישה זה אחד. אומרת התורה הקדושה, ושמחת בכל הטוב, אתה שמח עם כל הטוב, טוב זה תורה, ולביתך עם אשתך ביחד, שם אתה לא מתחלק חצי חצי. אבל אומר המדרש, אין תבלה תורה, ואתה רוצה לשב ללמוד תורה, אבל אתה לא יכול, למה? אין לך פרנסה. לקחת זבולון, אומר החידה, חצי חצי, אומר הבשמל מולכו חצי חצי, מה אתה יכול לעשות? לפיכך אומר המדרש, עשר תעשר, אם אתה נותן מעשות, מה קורה בהמשך? עשר בשביל, נורא בירושלים, בשביל ש, תתעשר, אם אני אעשיר, אני אומר לזבולון, בוקר במשמש, אני הזבולון לבד, ושמחת בכל הטוב, אתה רוצה לשמח בכל התורה, שלא ילך ממך חצי למישהו אחר, תן מעשות, תהיה עשיר, תגיד לה זבולון, שלום, שלום. מרגלית יפה, שתבח שמולד. ראיתי את זה בספר המתוק והנפלא, להתעדן באהבתך. זה ספר מאוד מאוד מתוק מדבש, אתמול ראיתי את זה, שתבח שמולד, משהו, מאוד נהניתי. טוב. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. נשאל כל אחד מאיתנו, למה זרקו את אדם הראשון מגן עדן? למה זרקו אותו? מה הוא אכל? עץ הדעת. אכל מעץ הדעת. אפשר להפתיע אותך במשהו, תגיד לי. כולנו יודעים, אני יודע, אכל מעץ הדעת, שמו מדרש. יום שישי של בריאת העולם, שעה ראשונה לה במחשבתו לברוא אדם. שעה שנייה אומר המדרש,
התייעץ עם מלאכי השרת. שעה השלישית קיבץ אפרו. דלת גיבלו, כמו בצק, בחיצה וכולו וכולו. שעה תשיעית עמד על רגליו, והוא קיבל את הציווי, אל תאכל את עץ הדעת. ענבים, ענבים, חיטה, אל תאכל מעץ הדעת. בקושי שעה עבר, בקושי שעה עבר, שרח ואכל. נפל איך שאומרים. י' א' נידון, י' ב', שעה י' ב' יצא בדימוס, התכפר לו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לאדם הראשון, זה סימן לבניך. כשם שעמדת בדין ביום זה ויצאת בדימוס, כך לעתיד אצל בניך. זאת אומרת, אם נברא העולם בכ"ה אלול, יום ראשון, אז באיזה יום התכפר לו? א', תשרי. מה יש ב-א' תשרי? ראש השנה. ולכן כל שנה בראש השנה מתכפר, העברונות, העברות. אז כולנו יודעים, אדם הראשון נידון, מתכפר לו. שואל המדרש, הוא מפני מה נטרד? למה הוא קיבל עונש? למה זרקו אותו מגן עדן? מה קרה? עבר חטא? מתכפר לו, הכל טוב ויפה, מה הבעיה? עשה תשובה! רבותה, אני אספר לכם סיפור, אני אומר לכם תקפצו, ברוך אתה אדוינו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אספר לכם סיפור פחד פחדים. לפני כמה שנים, הרב על שורת שתיים, נכון? יר מנוחה כי טוב, אה? תשמע סיפור טוב, אבקלימי תשמע סיפור טוב. הרב, לפני 3 שנים היה קורונה. היה קורונה. טוב, פה לא היה שיעורי תורה. ברוך השם קיבלתי קורונה, נסעתי למלונית. השתבח היוצר, 3 שבועות עד חודש הייתי במלונית, על היה טלסטון. השתבח שמולד. שם כמה שום שרציתי יכלת לדבר. כל בסדר, כולם חולי קורונה. במאמר המוסגר, דבר מאוד מאוד מעניין, אני קיבלתי קורונה 3 ימים לפני ראש השנה. כעבור יום קיבלתי טלפון מקופת חולים, חזקיהו יוסף, דוקטור קורונה מזמין אותך למלונית, נבחר מה שאתה רוצה. עכשיו, אשתי והילדים לא חולים קורונה, אז מה שתי האופציות עומדות לפניי? או לנסוע לבד, להשאיר את המשפחה, או להישאר בבית בחדר, סגור בחדר. את האמת, רציתי מאוד לנסוע למלונית. למה? פשוט מאוד. תפילה בציבור, תקיעות, הכל. משהו אחר, ראש השנה, תפילה בציבור, תקיעות. אבל חונכתי מאבי זיכרונו לברכה, דברים לא עושים לי ששואלים אדם חכם. התקשרתי לדידי ורי הגאון הצדיק רב גדליה אוניגסברג, משמש בקודש של הרב שטיימן ושל רב חיים קניבסקי. אמרת לו, כבוד הרב, כנס לרב חיים, תשאל אותו מה לעשות. הוא אומר לי, מתקשר אחרי 30 דקות, הרב פה על הטלפון, לא לנסוע, להישאר בבית. תגיד לרב חיים, אשתי רוצה שאני אסע. אשתי רוצה שנה טובה, רוצה תיסע, סע למלונית, תפילות טובות, תגן על כולנו. אני אומר, רב חיים, כי אני אבסקיר בדלי, אני שומע בטלפון. אומר לו, זה לא דרך התורה. אתה תיסע, המשפחה נשארים כאן לבד, לא משנה מה היא רוצה, זה לא דרך התורה, תישאר. אז אמרתי לרב חיים, אמרתי לרב דלי, תגיד לרב שאני בין כה וכה סגור בחדר. בין כה וכה סגור בחדר, מה קרה? מה יכול להיות? המשפחה אוכלים בסלון, אני סגור בחדר, הכל, מה? אז מה אכפת בחדר שאני נוסע למלונית? אז הוא שואל את רב חיים קניבסקי, רב חיים קניבסקי אומר לו, אבל זה הרגשה אחרת. שמעתם? זה הרגשה אחרת. אם נסעת, אתה לא קיים. אם אתה פה בחדר, הרגשה אחרת. טוב. נשארתי, מה אני יכול לעשות? הרב אמר, קודש קודשים. טוב, ברוך השם, הצלחתי להדביק עוד כמה על הדרך בעשרת ימי תשובה, וכמה מלפני 10 ימי תשובה,
ברוך השם, קיבלנו טלפון, הרבה, סייעתי לשמע גדולה מאוד, כי רק שלושה מהמשפחה היו חולים, במשפחה שקרוב לעשרה נפשות, רק שלושה היו חולים, וסייעתי לשמע, קיבלתי טלפון, למרות שרק 30% במשפחה, כל המשפחה על גלגלים נוסעים למלונית. השתבח שמו לעד, שם זה היה... מלא שוקות, שיעורי תורה, בוקר שם בכנסת של ספרדים ואשכנזים ותימנים שם, אתה יודע, גם אצל הקורונה, קורונה אשכנזים, קורונה ספרדי, קורונה תימני, קיצר, כל אחד רוצה שיעורי תורה, גברים, נשים, באו ראשם, והשם הרבה ספרים, החלטת לדבר הבוקר, זה היה, כולם רצו לשמוע. טוב, באו ראשם, נפלא ביותר היה, השתבח שם הולד. טוב, מה אני אספר לכם? אז ביום כיפור, לפני נעילה, הייתי צריך לדבר שמה. היה הפסקה של 5 דקות, התפילות היה שם יותר מהירות, אנשים חולים, התפילות יותר בקצרה, זה היה, היה הרבה הפסקות באמצע. אה? או, שלוקים, לא צמו, השם ישמע, עשו לצום. חלקו שלוקים, שלוקים זה קצת פחות מהשיעור. איזה מציון יש, שלוקים לא עם פתק של מים, יפה מאוד. טוב. תשמעו סיפור, אז היה הפסקה בין מנחה לנעילה איזה רבע שעה, ניגש אליי בן אדם, אני רוצה לספר לך סיפור, אני אומר לכם, תשמעו סיפור שבאמת שווה מיליון, באמת סיפור מיוחד מאוד. מה הוא מספר לי? הוא מספר לי, אח שלי נפגש עם בחורה 3 פגישות, כל טוב ויפה, משפחה טובה, משפחה נפלאה, כל טוב ויפה, פגישה רביעית נפגשו בפתח, פארק הלאומי, רוצים לסגור שידוך. הפגישה הייתה נפלאה. בסוף הפגישה אומרת הבחורה לבחור, מבחינתי אפשר לסגור. אומר הבחור, גם אני רוצה לסגור איתך. כמובן את ההסכמה של ההורים, ההורים רוצים את השידוך הזה, אבל כבוד, ניתן לה כבוד, הם יסגרו את השידוך. אבל מבחינתי אומר הבחור, גם אני רוצה לסגור איתך שידוך. אומרת הבחורה, לפני שאתה סוגר איתי שידוך, אני רוצה לספר לך משהו, לא כל כך נעים. הוא מסתכל מיד, רואה שיש לה אוזניים, אף במקום, אין לה קרניים, הכל בסדר. מה בפיך? היא מספרת, למדתי כאן בבני ברק בסמינר, סמינר מצוין, אחרי חנוכה התחלתי לרדת רוחנית. אבל ירדתי. כעבור 2 חודשים סולקתי מהסמינר, אף אחד לא רצה להכניס אותי אליו, ולמעשה נשארתי ברחוב, קרוב לשנה. עכשיו זה לא בחור ברחוב, שמשמו יציל, זה בחורה ברחוב. פחד פחדים. קרוב לשנה הייתי ברחוב. אחרי שנה, סייעתא דשמיא, תפסתי את עצמי רוחנית, התעליתי, והיום אני השתבחתי יותר ממה שהייתי קודם, לפני הנפילה. אז לפני שאתה רוצה לסגור איתי, אני רוצה לספר לך, זה הסיפור שהיה איתי. הוא אומר לה, מה איתך כרגע? אז היא אומרת לו, הפה שעשה הוא הפה שהתיר. הרי לא ידעת עליי כלום, ואתה רצית לסגור איתי, ואני אומרת לך, שאחרי שנפלתי, חזרתי להתרומם, התרוממתי יותר מה שהייתי מקודם. אני שומע. למעשה, הבחור היה בשוק, לא ידע מה לעשות. אמר לה, אני רוצה להתייעץ עם הרב שלי. לכן סיפרתי לך את זה. הפארק הלאומי, הם נפרדו. הוא לקח מונית, נסע מיד לרחוב חזון איש 5. מי גר שם? ראש הישיבה הרב שטיימן, הוא נסע לחזון איש 5, קומה ראשונה דלת שנייה, אחרי מאיריב. הוא ראש הישיבה, אני מגיע עכשיו עם פגישה רביעית, כך וכך הסיפור שהיא מספרת לי. נו, שואל אותו ראש הישיבה ו... זה היה קרוב לסוכות, אז הוא אמר לראש הישיבה, בשפה התורנית הוא אמר לו, רציתי אתרוג עם פיתם, אתרוג משובח. לא אל הנר הזה, התפללתי. בכל אופן. אמר לו הרב שמעון, תשמעו מילים.
יש לך סייעת הדשמי הגדולה, שאבא של הבחורה לא בא אליי להתייעץ איתי עליך. שומעים? יש לך סייעת הדשמי העצומה, שאבא של הבחורה לא בא אליי להתייעץ איתי עליך. אני לא הייתי ממליץ לו לסגור איתך שידוך. אתה לא מאמין בתשובה? אתה לא מאמין בתשובה? היא אומרת לך היא נפלה, והיא אומרת לך חזרתי להתרומם יותר ממה שהייתי קודם. הרי לא ידעתם מכלום. הפה שעשר או הפה שהתיר, היא סיפרה לך את הכל. והיא אומרת לך, אני עכשיו בחורה צדיקה יראת שמיים. אתה אומר לי, אתרוג עם פתאום, בלי פתאום, אתרוג משובח או לא, אתה לא מאמין בתשובה. אמר לו הרב שטיין, משפט מזעזע, תדע לך שהיין שלך בספק אצלי מעכשיו. שומעים? היין שלך בספק, אתה לא מאמין בתשובה? אתה לא מאמין בתשובה? אני אומר לך, עשיתי תשובה גמורה, אני לא יודעת מכלום. אני סיפרת לך שנפלתי, ואני מספרת לך שאני חזרתי יותר להתרומם. אתה מתלמדן איתי? אתרוג עם פתאום, אתרוג בלי פתאום, נקודות, לא נקודות? אתה מפקפק בתשובה? למה זה לא לגמרי לבן? לשלושת רבעי לבן? אמר לו הרב שטיינמן, היין שלך בספק אצלי עכשיו. את הסיפור הזה סיפר לי אח של החתן, אח של הבחור. אבל עם כל זה היא עלתה למעלה בחזרה. עם כל מה זה... רב, אתה נכנס יום הכיפור מלוכלך, ואתה יוצא נח, זך ונקי. ואתה יוצא מיום כיפור חצי נקי, השעיר בעזאזל שם נפל, והלשון של זהורית הייתה לבנה צחה כמו שלג. הייתה בורדו? הייתה חצי צהוב? אומר הרב שטיינמן, היין שלך בספק אצלי, מה קורה לך? יש לך סייעתא דשמיא שהאבא שלה לא מגיע להתייעץ, תהיה לך, לא ממליץ לו לסגור איתך שידוך. מספר לי האח, אח שלי היה בשוק, כמעט קיבל דום לב במקום. הוריד את הראש, שתק. הרב שטיינמן נתן לו להקל את הדברים. בסוף הבחור מרים את הראש, אומר לו ראש השי ו... נו, מה? אמר לו הרב שטיינמן, אם אתה שואל אותי, הרי באת להתייעץ איתי. אם אתה שואל אותי, אני ממליץ לך, שאתה יוצא כאן מהדירה, במדרגות אתה מתקשר לשטחן הלילה, והאשכנזי. הלילה אתה לא עושה וורט, אשכנזים עושים וורט, רק אחרי רוסין. אמר לו, אתה לא עושה וורט, אתה עושה אירוסין הלילה, שומר צלחת הלילה. שומעים? אומר לי האח, אתה יודע איזה משפחה הם הקימו, איזה משפחה מתוקה? לא יומן. לענייננו, שואל המדרש, אם הוא עשה תשובה והתכפר לו, הוא מפני מה נתרעת? שואל המדרש, למה הוא לא בגן עדן? למה הוא לא חי לנצח? למה הוא קיבל עונש? הוא עשה תשובה והתכפר לו, אומר המדרש, אז למה הוא נתרעת? עונה המדרש, לא נתרד האדם מגן עדן, אלא על שהיה כפוי טובה. ולכפויי טובה אין מקום בגן עדן. למרות שאין לו מי שהמצוות להיות הכרת הטוב. מה זה שהמצוות? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. אין מצווה להכיר טובה. אז למה הוא נענש? הכל טוב ויפה. אתה כפוי טובה, אין לך מקום בגן עדן. איפה היה הכפיות שלו? ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ. רבותיי, מה זה כל הדרשה הזאת? הוא אומר דרשה לבורא עולם? שאל אותו בורא עולם, למה אכלת מעץ הדעת?
תגיד, האישה הכילה אותי, זה מה שהיה. לא, יש לו דרשה שלמה ביצקוביץ', ריבונו של עולם. האישה אשר נתת עמדי, מה הוא אומר לבורא עולם? אתה גרמת לי שאני אחטא. סליחה, הסתדרת לבד? אתה יכול להסתדר לבד? נו, אז מה אתה רוצה? אתה כפוי טובה? לא נטרד האדם מגן עדן, אלא על שהיה כפוי טובה. אתה כפוי טובה? סתלק מכאן החוצה. פחד פחדים. יהודי, שמעתי מאבא זיכרונו לברכה כמה פעמים, יהודי, הסטייפלר, בשנים הקודמות שלו היה אני מרוד, היה אני מרוד, כי לא תהיה כמו אבא של רב חיים. נו, הוא רצה להוציא את איזה ספר הוציא הסטייפלר, קהילות, קהילות יעקב, איך אני יכול להוציא ספר? זה היה גביר גדול בחוץ לארץ שעזר לו להוציא את הספרים. האיש הזה נפטר, והבן שלו גר גם בחול. יום אחד, הבן, רבותיי, תשמעו סיפור, אני אומר לכם, מביא לרעיון ממש. הבן גר בחוץ לארץ, ויום אחד, הבן שולח הערות לסטייפלר על הספרים שלו. מסע ומתן בלימוד, נפלא ביותר. הסטייפלר כבר היה זקן, קיבל את המכתב מההערות. מי שזוכר את הסטייפלר, לו רגליים נפוחות, מלא מלא מים. אני בתור ילד, היינו הולכים קבוע ללוות אותו בשבת, מהבית שלו, מהבית כנסת בלדרמן, עד הבית של רשב"א, מ-10 לקח את זה 13 ושעה, עם 7-8 ספסלים ישר באמצע. מאוד מאוד, בקושי הלך, סבל מאוד. קיצר, הכתובת שהייתה אמורה להעביר את המכתב לארצות הברית, הייתה מול העירייה בחוף ירושלים. סטייפלר, מה אוטובוס מונית, היהודי של פעם, לא היה לו גם כסף, אז מרן היה כבר בן 80, עם רגליים נפוחות, הלך מרחוב רשב"ם עד העירייה. עם המכתב, תשובות אותו בן שלח לו הערות. קראת אותו בשביל האבא. שעות הלך, שעות חזר, למוחרת. אבותיי, תשמעו, אני אומר לכם, סיפור שווה מיליון. למוחרת, דופקים בדלת ברחוב ירושלים, בשעות הצהריים. היהודי פותח את הדלת, ומי על הדלת? הסטייפלר. סטייפלר. הסטייפלר כולו מתנשף. הוא נשאר על הדלת, כואב לרגליים, הוא בקושי נושם. קיצור, נכנס פנימה, הבית, והוא מוציא מכתב, ונותן עוד הפעם מכתב. אותו יהודי ששולח את המכתבים לארצות הברית, אמר לו, רבא, למה באתם פעם שנייה? הוא שאל אתכם שאלה בהגונה? ויתרתם הגונה לא בסדר? עכשיו באתם עד לפה פעם שנייה עם המכתב? אמר לה הסטייפלר, לא, תפתח רגע את המכתב הקודם, את המכתב הזה, תסתכל. מילה במילה כמו קופי, אותו מכתב. אותו משובות, מסע ומתן בלימוד. אז רבי, למה הלכת? הלכת שעה שלמה עד פה. חזרת או תחזור פעם, אתה רב, כל דקה שלך זה נצח, למה פעם שנייה הלכת? אמר לו הסטייפלר דבר מדהים, דבר רבותיי, תשמעו מה זה, קראת טוב. הלכתי אליך אתמול שעה וחצי, חזרתי שעה וחצי, עם רגליים נפוחות וחולות. הגעתי הביתה גמור, סחוט. חשבתי לעצמי, בשביל מה הלכתי? בשביל מה? לכתוב מכתב בלימוד, מסע ומתן בלימוד? כל דקה שלי שווה מיליון, ואני לא אדם בריא. שעה וחצי, לא שעה וחצי חזור, בשביל מה הלכתי? רק חשבתי עצמי, רגע, זה הכרת הטוב? אתה חייב הכרת הטוב לאבא, שעזר לך להוציא את הספרי קהילות יעקב. זה הכרת הטוב לאבא? אתה מסכן שהלכת? אמר הקהילות יעקב, ישבתי שוב פעם, כתבתי את כל המכתב מחדש, אבל עם תחושה של שמחה. אני מכיר טובה לאבא שלו שעזר לי. ועכשיו אני שוב פעם הולך שעה וחצי הלוך, ושעה וחצי חזור. רבותיי, זה הכרת הטוב. מה קשור אלינו הכרת הטוב? אומרת התורה הקדושה, פרשת ביכורים. אתה נותן ביקור לכהן, נותן את הסלצלה עם שבעת המינים, אומרת התורה, ואמרת אליו,
הרמי העובד דובי וכולו וכולו, מה אומר רשי הקדוש, מה זה ואמרת? אומר רשי ואמרת, תאמר לבורא עולם, אני לא כפוי טובה. אבא לקמתי בבוקר, העיניים רואות, האוזניים שומעות, הלב מתפקד, הכליות עובדות מסמנות את הדם, הריאות שלך נושמות, אבא לתודה רבה. באת לחסדי עובדיה, עם הרגליים שלך, עם האצבעות שלך, הכל מתפקד, אבא לתודה רבה. ואמרת, מה תגיד? אבא לה, אני לא כפו טובה, תודה רבה לך, בורא עולם. מספרת הגמרא דבר פלא ואפלה, אומרת הגמרא ביומא דף כ"ף, האש שרבצה על המזבח, קורבנות, בית ראשון, האש הייתה בדמות ליב, אריה, בית שני, האש בדמות, וואו, איך הכל, כבר שאתה לא יודע, מי אמר את זה? תם? מי אמר את זה נשמה? תמיד חכם מדורי תמדי רבנן, אשריך, איי איי איי. אז בוא נמשיך איתך הלאה. למה בית ראשון היה דמות של אריה? איזה מלכות זה היה מלכות? יהודה, גור, אריה, יהודה, אריה, יהודה. בית שני, אומרת תגמרה, היה מלכות, מי בנה את זה? מלכות פרס. אומרת תגמרה בראש השנה, והפרסים דומים לכלבים. רבותי, יש את הפרסים דמות של כלב? אה? מי שמע בפרס היום? מי שמע בפרס? איפה זה פרס? יום טוב יאלי, נכון? יום זה... נו, לפרסים יש דמות של... לגויים הפרסים יש דמות של כלב? לא. ודאי שלא, מה זה? שימו לב, שמו סיפור פלא ואפלה. מלך פרס מהראשונים קראו לו כורש. חותנו היה דייבש עמדי. יחד הם השמידו את בבל, הרגו את בלשצר, נכס של נבוכדנצר. נבוכדנצר מלך, לאחר מכן אוויל מרודח, לאחר מכן בלשצר. מי הייתה בה של בלשצר? הגברת ושתי, יפה מאוד. שימו לב, כורש בפרסית כלב. כורש בפרסית כלב. מה הקשר? קרא לעצמו על שם כלב? מה זה הדברים האלה? מספר אברבנאל, היה מלך שהייתה לו בת יחידה. התחתנה עם אחד משרי המלכות ללא ידיעת המלך. כשנודע למלך, מה הוא עשה לחתנו? על עץ התלייה. ואת הבת שלו הוא שם במאסר. נגמר הסיפור, הוא לא הרג אותה, אבל התייבש במאסר, מאסר עולם. 9 ירחי לידה, והגיע מזל טוב, נולד בובלה במאסר. אמר הקיסר, היא בת יחידה שלי, וזה הילד הזה, הוא בן של מנובלים. הוא יירש את מלכותי, בן אבת המרדות. מה ביקש המלך האכזרי הזה? לקח וקש משלוחי המלך, קחו את התינוק הזה, שימו אותו בג'ונגל. יהיה מאכל לעופות השמיים ולחיית השדה. וימן השם, אברבנאל, וימן השם כלבה אחת, ותניקהו, ותהילו לאומנת, והייתה מגוננת עליו. הילד גדל ביערות ומתאמן, אבל אוף השמיים יוליך את הכל, והגיע שמועה לידו שסבא שלו הוא המלך ששם אותו ביער שיוכלו אותו. הלך אסף כמה שבבניקים, עשה כמו מכון, וגנר שמה, איך הוא שמה, זה זיכרונו, זכותו תגן עליו. זה שמה, זה נו, שהרוסים הרגו אותו שם, קיצר, נו. עשה שמה אסף כמו מיני שבבניקים, שכירי חרב, והרג במפתיע את סבו, כבש את המלוכה, וקרא לעצמו כורש, כורש מלשון כלב. כל החיים שלו ניצלו בזכות הכלבה. שימו לב עכשיו דבר, לא תאמינו. וימן, ויאמר לי המלך והשגל יושבת אצלו. איפה זה כתוב?
נחמיה, יפה מאוד, תלמיד חכם. ויומר לי המלך והשגל יושבת אצלו. אומרת אמא בראש השנה, שגל כלבה. מה זה? המלך יושב, מושיב על ידו כלבה, הוא בסדר? כתוב באחרונים שהכלבה הזאת היא העניקה אותו, היא גידלה אותו בילדותו. וקורש קרא לעצמו כלב על שם הכלבה, והוא שם את הכלבה הזאת בכיסא על ידו. שמעתם? פלא ואפלא, מתוק מדבש. מוריי ורבותיי, לא תאמינו, לא תאמינו. אוי, הזמן קצר, אבקלי, צריך לך שעה וחצי, שיעור, שעתיים, לא פחות מזה. אתם יודעים, סיפר לי הרב ליפה ישראלזון. הוא היה נכד שלו, נכד של רב אליאש, רב ליפה ישראלזון, אדם יקר מאוד. הוא סיפר לי, ערב אחד, הייתי עם מורי ורבי, סבי, רבי יוסף שולם אליאשיב, ונכנס לרב אליאשיב, ראש עיריית ירושלים, דאז, הרב אורי, לא פליאנסקי. אומר הרב אורי, רבנו, הוא רשם היום במצווה לבן שלי. אמר לרב אליאשיב, היום הבר מצווה של הבן שלך, אני מגיע לבר מצווה. כשהוא יצא החוצה, אמרתי לו, אומר לי הרב ליפל ישראלזון, אמרתי לרב אליאשיב, סבא, לחתונה של הנכדים שלך, אתה לא תמיד משתתף. וכאן? אז כאן? מה? למה לנסוע לבר מצווה? זה גם לא חתונה, זה בר מצווה. אמר לו הרב אליאשיב, יש לי הכרת הטוב כלפיו. מה יש? הוא סידר לי מיד שרה על יחון. שמעתם? בן פורת יוסף. אמורי לפוליאנסקי, יושב ראשי הצרה, הוא סידר לי הרב אליאשיב על יחון. לא התאפקתי. אמרתי, סבא, לכם יש הכרת הטוב כלפי לפוליאנסקי? כל עיריית ירושלים, וכל מעמדו הציבורי בזכות הרב. הכל בזכות הרב. מי חייב למי הכרת הטוב? הרב חייב לאורי, אורי חייב לרב? שאלה טובה? שאלה טובה! מה הרב אומר לי? הליכון. הרב, לחתונה של הנכדים שלך אתה לא תמיד קופץ. הוא סידר לך הליכון, מקל סבא, שתבח היוצר. מה קרה? אמר אליאשיב, רבותיי, תשמעו משפט, צריך לבות אותנו כל החיים. אמר לו הרב אליאשיב, תדע לך, הכרת הטוב זה לא תגמול, זה לא תשלום. הכרת הטוב זה מידה. מידה. ידבק במידות של בורא עולם. אם אתה אומר ביזנס שווה, לא. אני מכיר לו טובה, הוא צריך להכיר לי טובה. אבל אם זה תכונה של אדם בנפש, הוא עשה לך טובה, הוא עשה לך, אתה חייב לו. רבותיי, מה הראיה? כמה התורה מקפידה להכיר טובה אפילו לבעלי החיים, כלפי דומם. איפה מצאנו הכרת הטוב לדומם? משה רבנו, איפה? ביאור, יפה מאוד, לא לקוט את האדמה, מה קרה? הכרת הטוב. אתם יודעים, הרב גוסטמן היה גאון אדיר. הוא ישב פה בתור בחור, כאחד הדיינים בבית הדין של חיים אויזר בווילנה. הרב גוסטמן בתור בחור, לא יאומן כי יסופר. לימים, יום אחד, אותו בחור, גאון הגאונים, טייל עם חיים אויזר, ברחוב בווילנה. אמר לו, חיים אויזר, בוא ניכנס ליער, להחליף אווירה. היה מאוד מוזר. הם מטיילים ביער, וחיים אויזר, רבותיי, תשמעו טוב טוב. חיים אויזר מראה לו, אתה רואה? פירות היער האלה הם מאוד משובחים, בריא לאכול אותם. הפירות האלה, יחסה, זה מסוכן, זה רעל. ממשיכים ללכת הלאה, הסבים האלה מסוכנים, זה סם המוות לבן אדם. ממשיכים הלאה, והסבים האלה, בוקר ומישמיש הכי טעים בעולם, הכי טוב, הכי בריא. טוב, טיול של שעה ביער, חזרנו בחזרה. כעבור כמה שנים פרצה השואה.
אב גוסטמן, כמה שנים הוא חי בג'ונגלים, ביערות, ברח מהנאצים, לבד. איפה הוא נמצא? על העצים, כמו הקופים, כמה שנים. איך הוא התפרנס? מי מביא לו לאכול? לא יאומן. רבי חיים מויזר ראה ברוח הקודש שתפרוץ שואה, ואותו בחור גאון הגאונים יהיה ביער כמה שנים, אז הוא יראה לו, פה תאכל, פה לא לאכול, פה כן, פה לא לאכול. סיפר לי רבי חזקיהו מושקובסקי, גאון הצדיק רבי חזקיהו, משגיח של אורחות התורה, גאון יעקב, הוא אמר לי, יום אחד ביקרתי בבית של הרב גוסטמן בירושלים, הזקן כבר 70-80, ואני שם לב שכל בוקר הוא חוזר מהתפילה והוא משקה את הסבים שבחצר. אמרתי לו, הרב, מה קרה? אז הוא אומר לי, מאז יש לי הכרת הטוב לאילנות ולעצים, לעשבים. אז שמתי מלא סוגי עשבים בחצר של הבית, וכל בוקר אני משקה את העשבים האלה, הכרת הטוב שהציל אותי בשואה. פלא ואפלה. רבותי, איפה מצאנו הכרת הטוב כלפי בעלי חיים? למה עושים כיסוי אדם? אומר התנחומה, קין יראה לאדם הראשון איך קוברים את הבל. אומר המדרש, אבן שוכב נרצח על הרצפה, דקור בכל חלקי גופו, מה עושים איתו? כתוב במדרש בתנחומה, הגיע פתאום עוף, לקח עוף אחר, קבר אותו. למד אדם הראשון לקבור מתים, הכרת הטוב לבעלי חיים, אומר המדרש, תחסה את הדם של העופות, יפה מאוד. איפה מצאנו הכרת הטוב לבעלי חיים? למה מניחים פעורים לציפורים? רבותיי, מישהו איתי עכשיו? למה מניחים פעורים לבעלי חיים לציפורים? שבת שירה? אכלו שם את הפעורים של נתן ואבירם. הכרת הטוב לציפורים, מה קרה? כן, הסבתא של הסבתא של הסבתא של הסבא של הסבא, והבן דוד השני שלו אכלל מהפעורים האלה, לפני 3,000 שנה. בצון, אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק, לך נעורה את שלום הצון. אומר רש"י הקדוש, מה קרה? דרוש בשלומם אתה נהנה מהם. רבותיי, למה עושים על חמורים פדיון פטר חמור? אומרת הגמרא בבכורות, הם סייעו לנו שיצאנו ממצרים. רבותיי, אז מצאנו, הכרת הטוב לחמורים, עופות, צאן. בשר בשדה, טריפה, למי נותנים את זה? לכלב, רבותיי. מי כאן מחותן עם כלב? מי כאן מחותן עם כלב? מה קרה? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, חייבים אתם לכלבים, למה? בשעה שרקתי בחוריהם, היו הכלבים נובחים להם, ולישראל אינם נובחים. לפיכך מסיים המדרש, לפיכך אתם חייבים לכלבים. הכרת הטוב! מה, אני אשלם לכלב? שהסבא של הסבא של הסבא שלו? אומר אבל יאשי, הכרת הטוב זה לא תשלום, זה מידה בנפש. תהיה בן אדם, תכיר טובה. הזמן קצר, עוד סיפור אחד, אבותיי פלא ואפלה. יום אחד, לפני 50 שנה, היה חתונה בתל אביב, של אחד מהבחורים בישיבה בפונוביץ', חתונה. אז הרב דסלר נסע לחתונה עם הבחורים. טוב, חוזרים מהחתונה, המשגיח היה עייף מאוד, עלה לאוטובוס, כל המקומות דפוסים. אז אחד הבחורים ראה שהמשגיח חולה. מה עשה הבחור? קם המקום, פינה את המקום לרב דסלר. הרב דסלר, הבחור יקר, כל הכבוד לך, שידוך הגון יהיה לך, כל החיים שלך הם מאושרים ושמחים, החיוך לא ימוש משפתיך, זקנה ושיבה, איך אומרים? ניפח אותו בברכות. טוב, הרב, תודה רבה, כולו קמתי מהמקום, חצי שעה עומדים, נו. עובר 5 דקות, המשגיח מסתובב, בחור יקר ישר כוח, אני לא צעיר, כל הכבוד לך, לא גומר לברך אותך,
ברכות יחול על ראשך, על זקנה ושיבה, בקיצר. שתי דקות של ברכות, טוב. עובר 5 דקות, האוטובוס נוסע, ממשיך לנסוע, אבדסטר מסתובב שוב פעם. בחור יקר, שידוך הגון, תהיה אילוי בתורה, כל החיים שלך הם מושרים ושמחים, בקיצר. הבחור הבין שעכשיו עומד פעולות איזה סרט, עכשיו כל 5 דקות הרב יסתובב עם הברכות פה עד אמריקה. אמר לו, הרב, כבוד המשגיע הרב דסלר, כל הזכויות שלי יגמרו מהברכות של הרב, די עם הברכות האלה, לא יישאר לי כלום. אמר לו הרב דסלר, תגיד, אז מה אתה רוצה שאני אהיה מושחת? נו, אז מה, לך יש בעיות בברכות שלי, אתה רוצה שאני אהיה מושחת? אני חייב לך הכרת הטוב. איפה מוצאים את זה? היומר המדרש, באותה שעה, אומרים את הגמרא בסנהדרין למתת, באותה שעה שטבעו המצרים, ביקשו המלאכים לומר שירה לכבודו יתברך. איזה שירה? אז ישיר אומר המהרש"א. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובים בים ואתם. אומרים שירה? שואלים כולם, רגע, המלאכים, אל תגידו שירה, מעשה ידיי טובים בים. ועם ישראל לא שר שירת הים? מעשה ידיי טובים בים, איך הם שרים שירה? יש כל מיני תירוצים. אומר הרב דסלר, תירוץ פשוט. המלאך הוא לא חייב טובה. הוא רוצה לשיר שירה. אבל עם ישראל חייבים תודה לבורא עולם. נו, אז מה אופציה להיות מושחתים? הם חייבים להכיר טובה, נכון? מעשה ידיי טובים בים. אבל אין מצב לא להגיד תודה רבה לבורא עולם. יישר כוח שהצלת אותי מהמצרים. זה רבותיי פרשת ביכורים. ואמרת, מה תגיד? ואמרת שאיני כפוי טובה. יעזור בעולם שיהיו כולנו חיים מאושרים, חיים ושמחים. שלום וברכה. ברוך. אבי חנניה בן... עוד 2 דקות, עוד 15 סיפור. הרב אומר 2 דקות, עוד 2 דקות. טוב, אז תשמע משהו טוב. יהודים יקרים, לפחות שנהיה צפרדעים. שומעים? אבותיי, לפחות להיות כמו צפרדע. אף גם 15 דקות? לא. איזה שר? טוב. נגמר? רבי חנניה בן עקש אומר... לא, לא, תמשיך כבוד הרב. להמשיך? להמשיך? גם 30 דקות? טוב. רבותיי, סיפר לי משהו קצר ויפה. סיפר לי הרב אומינר, היה בירושלים יהודי, נגיד, עשיר גדול מאוד, עם לב רחב מכאן ועד אמריקה. קראו לו רב זלמן. הוא פתח בית התפשיל ברמה של קייטרינג מהשורה הראשונה. חלבי, חינם אין כסף. חביתיות, מחזניות, בלינצ'ס, איך אומרים? לא יומן. מנה שווה. רבי יעקב, הוא והמשפחה שלו כבר כל תקופה ארוכה, ארוחת צהריים, מגיעים לשם, השתבח היוצר, כל טוב ארץ מצרים. והיה יום, ניגש יעקב לרב זלמן, אומר לו, תשמע, רב זלמן, אין מילים להודות, ברכות על ראשך, שמן תורק שמך, על כן עלמות האהבוך. שמע, כל הכבוד, אתה נותן לי כל צהריים כזה על יד המלך, כזה ברחבות, אבל... שאלה קטנה, בקשה, יש אפשרות לטום פעם משהו ככה בשרי? פעם חד פעמי בשרי? אומר רב זלמן, למה לא? בשמחה, בשמחה. עובר כמה דקות, מגיע מלצר, נותן שם בשר בקר, שניצל ממולא, או, שתבח היוצר. צביקה ישב על יד השולחן של יעקב, הוא רואה שיעקב ניגש לרב זלמן, אומר לו כמה מילים, והשתנה התפריט. במקום חביתיות, הגיע שניצל, בשר בקר. הוא ניגש גם הוא, צביקה ניגש. אומר לו, תשמע, רב זלמן, הרוחות שלך יצאו לי לא מאף, יצאו לי מהאוזניים. קמצן שכמוך, אין לך בשרי להגיש לי? כל היום לבן וגבינה, כל היום בלינצ'ס? אין לך משהו בשרי לתת לי? רבותיי, לא צריך להיות בעל דמיון גדול. מה אמר לו רבי זלמן? מה הוא אמר לו?
תעוף לי מהעיניים. מה ההבדל בין צביקה ליעקב? שתיהם ביקשו בשרי. שימו לב. פרשת בעלותך, לעם ישראל יש שמן, כל הטעמים שבעולם, קייטרינג חינם בד הבית, ועם תאב לבשר, מי יאכילנו בשר? רוצים בשר בקר מספר? דרי, שלוש, ויפקו הם בוכים, ורוח נשם את השם ויגע סלבים, הבשר עודנו בין שיניהם ויח השם בעמקה רבה. אומר הבלטורי מהספרי, שהסלב נחת על הראש שלהם כמו תומוק, כמו טילים. ויותר ממה שמתו מהאכילה, הרג בהם על ידי הירידה והנפילה. סליחה, מה העונש? מה העונש? לא עבדו עבודה זרה, לא רצחו, מה עשו סך הכל? אתה צודק. אבל סליחה, מים יש לך בשפע. אוכל בכמויות בכל הטעמים. ענני כבוד, אין גיוץ, שמלתך לא בלתה מעליך, רגלך לא בצקה, כל בסדר. מה אתה מתלונן? לבקש בשר בשמחה, אבל למה אתה כפוי טובה? תהיה בן אדם. אתה לא בן אדם, אין לך זכות קיום. רבותיי, וכמה קראת טוב, כל אחד חיה בתוך הבית שלו. אתה חוזר בצהריים, יש לך ארוחת צהריים. יש לך חולצה מגועצת, הרצפה נקייה, רבני תודה רבה, חיים מאושרים ושמחים, שלום וברכה.